טוב, ערב טוב לכולם, ואני מודה למי שבא. אני גם קצת מתרגשת וגם התבקשתי לעמוד בלוח זמנים מדויק, אז אתם תסלחו לי ואני קצת אשתמש ואקריא מהכרטיסיות. אז קודם כל, יש פה מישהו ממודיעין, מירושלים, אזור בקה, קטמון. אז זה מתחיל כמו סטנדאפ גרוע במיוחד, אבל זה לא. מה שבאמת רציתי לדעת זה אם אתם או אתן באים מכל המקומות האלה שקוראים בהם דברים מופלאים. נשים עולות לתורה, נושאות תפילה, ממש יושבות במפלס של בית הכנסת שבו הן יכולות לראות את ארון הקודש ואת הדוכן, אפילו יכולות לשמוע את החזן. יכול להיות שאתם באים מקהילות שספר התורה עובר אצלכם בעזרת הנשים. אולי אתם נמצאים בקהילות שבהן נשים אומרות דברי תורה, לומדות גמרא, חוגגות בת מצווה ראויה. אולי אתם מאלה שקוראות במגילה או מתפללות פעם בחודש במניין נשים. אולי אתם חברים בקהילה שבה נשים הן חברות בהנהלת בית הכנסת, גבאיות. חשבתם פעם לעצור רגע ולהסתכל אחורה, לראות אותי לבדי מול חומות עם ידיים קשורות נגד כולם, במקום כל כך אחר מכם. ואמרתי כבר לבדי, אז ממש לבדי. אני ועוד רבות ורבים שגרים בערים בהם עוד לא פרח הפמיניזם האורתודוקסי, אלה שלא פתוחות בפניהם אפשרויות מגוונות לעבודת השם שלהם, אותם שבמקום היישוב שלהם מילים כמו פמיניזם, שוויון מגדרי, משתף, כמוהן כעבודה זרה, וכל מי שעוסקת בהם נכונו לימים קשים באמת, וילדים פסולי חיתון, לא באמת. אנחנו גרים בעיר שבה שגשגה בשנות ה-70 וה-80 קהילה דתית לאומית מגוונת ועצומה. בשנות ה-90, כמו בהרבה מקומות, התחילה ממנה נהירה גדולה מאוד למודיעין, להתנחלויות, לגבעת שמואל, ובעצם מהקהילה העצומה הזאת, למשל ממחזור הגיל שלי בבני עקיבא שמנה כ100 חניכים, נותרו זוגות ספורים ממש שבחרו לבנות את ביתם בעיר. הפמיניזם התחיל אצלי כמו אצל כולנו, אי נחת בבית הכנסת, במקווה, אכזבות מהקהילה והידיעה שאפשר גם אחרת. במקביל הייתי גם תלמידה נאמנה של פרופסור מרגלית שילום, אוניברסיטת בר אילן, וזה כמובן השפיע עליי. וחוץ מזה אני תוצר של משפחה די מטריארכלית, ותודה לסבתא, לאמא, לדודה. במאמצים די גדולים נחשפתי לכל העשייה הזאת של הפמיניזם האורתודוקסי, כי פשוט לא הייתה לי נגישות לדברים האלה. השתתפתי בכנסים, קראתי מחקרים, ובעיקר התמלאתי בתקווה. ולידי גם צעד האיש שלי, שהאוניברסיטה פתחה לו את הראש, ואני אכלתי לו את הראש. התחלתי בקטן, בבית ספר של הילדים שלי הקמתי בית מדרש לאימהות. ובתוך התכנים, תחת התכנים הבנאליים של בית מעגל החיים הנשי, והמשפחה היהודית בקהילה וכולי, תחת התכנים האלה נוצקו תכנים מגדריים אל תוך בתי המדרש האלה. סוגיות שעוסקות במעמד האישה, ולא אחת ניגשה אליי אישה שהתחילה ללמוד איתנו והתפוגגה לחשיכה, כשהיא לוחשת לי שגורם זה או אחר בעיר הודיע לה שהאלימות בבית המדרש שלנו הוא בגדר כפירה. לצד האנשים שהרגזתי התחילו להתאסף גם נשים שרצו לדעת עוד, וכבר אמרו לפניי שידע זה כוח. אז בית המדרש שלנו גדל והתרחב, ועברנו ללמוד בחסות העירייה בבניין של בית הכנסת, אבל לא התקבלנו בברכה. הנשים של בית הכנסת הדירו את הרגליים מהשיעורים. הגבאים עשו לנו את המוות, וערב קיץ חם ולח אחד הגענו וגילינו שהמזגנים ננעלו לפני השיעור של הנשים. אבל על ייאוש עברנו לבית כנסת אחר. היום ישנן קבוצות של בתי המדרש ברחבי העיר,
ולפני שבועיים, אחרי בית מדרש שבו ביררנו את הסוגיה איפה אנחנו הנשים עמדנו במתן תורה, ניגשה אליי אחת הנשים ואמרה, יום אחד נבוא ונגלה שנעלו לנו את בית הכנסת. וכששאלתי אותה למה, היא ענתה, אנחנו יודעות כבר יותר מדי ויותר לא ישתיקו אותנו. אז הבנתי שלבד אי אפשר והתחלתי לחפש שותפות. דווקא האנשים והארגונים שמהם ציפיתי יותר מהכל לשיתוף פעולה, מהם נחלתי אכזבות. הראשונות לדכא כל יוזמה היו לתדהמתי נשים. משפטים כמו, בשביל מה אנחנו צריכות את זה? ממש טוב לי ככה, והכי מה יגידו עלינו? דיכאו אותי במקצת, אבל לא גרמו לי לסגת. לשמחתי, אחד מבתי הכנסת הזמין אותי לתת שיעור בתיקון שבועות בשנה שעברה. אני יודעת שיש קהילות שזה פשיטה בשבילהן, אבל בעיר השמרנית שלי זה היה דבר מאוד בעייתי, ולמרות שהנהלת בית הכנסת קיבלה טלפונים, אמרו להם שהם בגדר פורצי גדר, והמדרון החלקלק, וכל המשפטים האלה של התיק שלי. וכל המשפטים האלה שדכאני נשים נוטים להשתמש בהם, בכל זאת, למרות זאת, המונים הגיעו כדי לתת לנו רוח גבית לתפיסה הזאת, והשנה בבית הכנסת הזה כל השיעורים בתיקון הם בעניינים של מעמד האישה בהלכה היהודית, אם כי עדיין אני האישה היחידה שמעבירה שם שיעור. המחיר לפעמים הוא כבד מאוד. לא פעם זכיתי לטייטלים שבעיני אותם אנשים שנתנו אותם נחשבים לגרועים שבגרועים, אבל אפילו הצירוף לסבית רפורמית נאו-נאצית לא הצליח לייאש אותי. טוב, אולי קצת. גם המשפחה שלי משלמת מחיר, מעבר למחיר של ההתנדבות וההשקעה העצומים בתחום הזה, בבית שמחנך ושואף לשוויון, שעוולות בחסות ההלכה לא עוברות בו לסדר היום. הבנים שלי שחונכו בבית כזה מפנימים לשמחתי את המסר, אבל בגלל גילם הצעיר לא תמיד הם יודעים מתי ובפני מי לחשוף את הידע והאמונות שלהם. הבנים שלי שילמו, בטח בתחילת הדרך שלנו, מחיר שלפעמים היה כבד ומעיק. המהפך הגדול באמת התרחש כשהגעתי למשרד לקידום נשים ושוויון מגדרי בראשון לציון, ושם במסגרת קורס מנהיגות בשיתוף מרכז דפנה קיבלתי כלים, קיבלתי אומץ ותמיכה, והוקם פורום של נשים דת ומסורת. לאט ובנחישות ועם הרבה מעידות וכישלונות נאספו נשים נוספות. חלק הגיעו אומנם בגלל האירועים החברתיים והתרבותיים של הפורום, אבל גם אלה נשאבו לאט לתוך עשייה מגדרית. היום בכל אירוע שלנו מגיעות עשרות נשים, ויש לנו צוות היגוי פעיל. אני מודה ומתוודה שכמו רבות אחרות, גם אני לקיתי בפטרוניזם כלפי מי שטרם גילתה את האור, והייתי בטוחה בצדקת הדרך שלי ובחשיכה ששוררת בחייהן של האחרות. אז הייתי צריכה לרדת מהאולימפוס, וגם עזרו לי לרדת משם, ולהבין שבשביל אישה אחת פמיניזם אורתודוקסי זה לקרוא בתורה, אבל בשביל אישה אחרת פמיניזם אורתודוקסי זה לשמוע בפעם הראשונה הרצאה של מיכל פרימס ממרכז יעל, ולאחרת מסיבת פורים שבה יש תחרות תחפושות מגדריות, כן? אפילו תחפושת חדר משלך במושיט רבנו, ובשביל אישה אחרת לעזוב את הבית באמצע מהומת ההשכבה ולשמוע טוענת רבנית, זה מהותו של פמיניזם מגדרי לעת עתה. לקח לי זמן לצאת מהיחס הפטרוני שלי כלפי נשים אחרות, להבין את המקום שלהם ולצמוח ביחד. הפורום של השולחן העגול שלנו עזר לי בזה מאוד. אז שמענו בעיר שלנו אנשים הרצאות ידע מוכוונות לנשים דתיות, למדנו מושגים במגדר, קיימנו סדנאות מגדר לאולפנה ולישיבה בעיר, העברנו קורס עסקים לנשים חרדיות, חגגנו חגים ואירועים בדגש מגדרי, הכרנו טוענת רבנית. אירוע השיא שלנו ממש החודש יעסוק בנשים יוצרות תפילה, ואנחנו מנסות לקדם בעיר יחד עם חברי המועצה ומחלקת ההנדסה של העירייה בית כנסת אורתודוקסי חובק צורכי משפחה. כן, עד כדי כך היינו צריכות לחבס
את הרעיון של להקים בית כנסת עם עזרת נשים מכבדת, שמבין עשרות בתי הכנסת בעיר לא קיים עדיין כזה. הנשים היקרות בפורום שלנו הגו פרויקטים ויוזמות לקידום נשים דתיות והן מובילות אותם בגאון. בקרוב הן יעברו קורס מנהיגות ייעודי לנשים דתיות. אני אתן דוגמה קטנה, כשחבר מועצת העיר מרשימה שלא נזכיר את שמה, הגיש שאילתה במטרה לבטל את התקציב המגדרי של העירייה ולהעביר אותו לעובדות העירייה כדי שהן תקבלנה שעה ללכת הביתה מוקדם יותר, כי הרי מקומן הטבעי הוא בבית עם הילדים. הגיעו לאותה ישיבה של מועצת העיר המון נשים, חלקן מזוהות לחלוטין עם הרשימה של חבר המועצה הזה. הם הגיעו החוצה מחוץ לישיבת המועצה עם סירים, עם סינרים, עם שלטים, וברעש גדול גרמו לחברי המועצה כולם להצביע נגד ולהוריד את ההצעה הזאת. מה שאני רוצה לבקש מאותם שגרים במודיעין, ברעננה, בירושלים, תצאו רגע ממגדל הפמיניזם הגבוה שלכם, ממעגל האור הקטן שמתחת לפנס שאתם זכיתם לחזות באורו. אני בטוחה שבכל שכונה, בכל יישוב, יש נשים וגברים שהאידיאולוגיה הזאת קוסמת להם, אלא שהם נמצאים במקום אחר במהלך הדרך. תסתכלו אחורה ותראו אותם. בלי התמיכה שלכם, אין לנו סיכוי. לעתיד לבוא, אני מצפה שהארגונים והמנהיגות והמנהיגים של המהפכה הפמיניסטית דתית ייתנו דעתם גם לפריפריה האידיאולוגית, לערים ויישובים אחרים, ואפילו לשכונות אחרות שסמוכות לשכונות שיש בהן התקדמות בנושא הזה. כדאי אולי להקים פורום של בשר ודם או פורום וירטואלי שיתמוך בפעילים פמיניסטים דתיים שלא נמצאים קרוב לקלחת. אני רוצה לבקש מאלה שכבר עשו את זה, למרות שברור לי שגם הם חיים באתגר מתמיד, שיפנו אלינו וייתנו לנו תמיכה וידע, והייתי רוצה לראות פעילים ופעילות של פמיניזם דתי מתנדבים בפריפריה האידיאולוגית, מרצים, מספרים על הדרך שהם עברו, בונים תוכניות ופוקחים שם עיניים לעוד אפשרויות. גם אנחנו, במשפחה שלנו, אחרי שנים של נתינה, החלטנו לעשות לביתנו, ואנחנו עוברים בעזרת השם למודיעין, ארץ אפשרויות עבודת השם הבלתי נגמרת כמעט. אבל אנחנו לא משאירים את האידיאולוגיה מאחור בדלת אמותינו. אנחנו בעזרת השם נמשיך להתנדב בעיר ההולדת שלנו ולקדם את מה שחשוב לנו באמת. ואני מקווה לשמוע עוד רעיונות. תודה וחג שמח.